שימו לב, אני חייב לספר את הסיפור הזה, זה סיפור, אני עוד פעם אומר, היה יהודי הגבאי של האישים, של הרבי לוין, הגבאי של בית כנסת, הגבאי של בית כנסת חב"ד ברחובות, והיו שם בפסח שם, נכון, סיפור שלך. מי שרוצה, אני יותר מקווה פה אישור מאחד מהמשתתפים פה, אני יכול להגיד לו גם את השם, אבל לא יהיה לי את השם. היה בחור משלנו, ישבתי שם בפסח שני, לא זוכר איזה, כשש שני. בקיצור, באחד מהרבע בלילה, בהתוועדות ככה, שמתחמם ככה, היה ככה, ישב שם מנלי ג'ורוף, ישב שם, אני יכול להגיד לכם, מהרלנשטיין, מי שאני זוכר שישב שם, מגיע בן אדם מהנש לו יחובות. ומספר סיפור בפסח שני. מה הסיפור? הסיפור הוא כזה, שהוא היה בחור באחד מישיבות חב"ד, לא מבין את השם, והוא, מה שנקרא בשפה הגסה, המפגרת, ירד מהדרך, מה שנקרא, מה שנקרא, שוב, בשעה מאוד פשוטה, אבל הוא אומר, לא, בואו לא נשחק פה משחקי מילים, סתם, לא משנה. הוא אמר שזה בגלל הישיבה, כמו תמיד, זה הישיבה אשמה, לא משנה. הייתה תקופה כזאת של חב"ד, הסמכים, כזאת תקופה לא נעימה. אז בסוף, לא זוכר את זה. טוב, הבן אדם ירד, בקיצור, ירד מהדרך. בקיצור, חזר הביתה, התחיל ללכת לבקר בכל מיני מקומות אסורים, מה שנקרא בספר שבחי הבעל שם טוב, בית מרזע. בשבחי הבעל שם טוב קוראים לזה בשפה העדינה, בית מרזע. נסתפק בשפה העדינה. כן, הבעל שם טוב היה הולך לבית מרזע. בקיצור, היה הולך לבית מרזע בשנות ה-2000. לא יודע. בקיצור, יום אחד הוא היה באיזה בית מרזח, מה שנקרא בשפה של שבחי הבעל שם טוב, הוא השתקר שם, והוא סיפר את זה בצורה כל כך מרגשת, ממש, ממש היה צמרמורת לאנשים, הוא סיפר את זה על עצמו, הוא פשוט עברה, בחור מישיבת חב"ד, אוטומים, בקיצור הוא השתקר שם, בקיצור מה שנקרא, אמרו לו, יאללה, לך הביתה, היה ארבע בבוקר, אלה המלווים שלו, לא משנה, הלכו איתו, איך הבעיה? בקיצור, לפני שהוא יוצא מאותו בית מרזח, איפה שמשלמים, איפה שהוא בדלפק, כמו שאתה יודע, הוא רואה את הרבי של המלך המשיח בגוף גשמי. הוא רואה את הרבי, שימו לב, אני אומר לכם, חבר'ה, אני אומר לכם, מישהו, אני לא יכול לספר את השם של הבן אדם, הוא ישב לידי וסיפר לו. הוא רואה את הרבי של המלך המשיח בגוף רשמי בתל אביב, באלנבי 95. זה מה שהוא אומר, הוא רואה את הרבי של המלך המשיח בתל אביב, בפאב. בקיצור, הוא התחיל להתבהל, אלה שליוו אותו, אמרו לו, אתה מסלול על כל הראש, אתה משוגע, אתה לא נורמלי. אתה משוגע, פתאום, מה זה? בקיצור, הוא ככה, תקשיבו טוב, עכשיו איך זה קשור למבצע חנוכה, תקשיבו טוב. ואז, הוא כאילו אומר, זה לא יכול להיות. הרי הרב, הוא אומר, הרי, זה לא יכול להיות. תבין, תבין, זה איזשהו שיקור גם, אני חושב את זה. ניסור, הוא מסתכל אחי ואחי, הוא רואה שבפאב הזה, איפה שמשלמים, איפה שזה, יש שם חנוכיה של חב"ד בתוך קופסה עם תמונה של היחס. אז הוא אומר לעצמו, כנראה זו התמונה, אני שיכור, זה אלה שמלווים אותו. אמרו לו, כנראה ראית תמונה וראית וידאו עם זה. עכשיו זה באמת, זה כאילו הצד הריאלי של זה. אתה שומע? הוא רואה חנוכיה של חב"ד, כנראה זה לא של... הוא רואה בתוך קופסה, תמונה של הרבי. אז הוא אומר, כנראה זה לא אמיתי, כן? כנראה ראיתי את התמונה, עכשיו זה כחומה, הוא רואה את התמונה של הרבי, הוא שתו עם כל הראש, אז הוא רואה את הרבי. ואז הוא נרגע, הוא אומר, אני יוצא מפה. באותו שנייה שהוא אומר, זה לא הרבי, הוא רואה את הרבי שתמיד חושב עם סרטוק וגרטו, בגלל שהוא רואה את הרבי. כל מה שהוא אומר, זה לא הרבי, הוא אומר את הרבי. בקיצור, הוא נפל על הרצפה, הוא התחיל לבכות. בקיצור, הוא נסע הביתה, חזר ל... נקצר. חזר לישיבה, והיום הוא... ויצא ממנו משפח אסירים אחרי זה. כיבשו אותו ממש. אז אחרי זה, והוא סיפר את זה, למה לא לדחות? הוא בכלל סיפר את זה, לא לדחות אנשים שקצת קשים, שיש בקהילה פה, בחורים שמתחילים עם ג'ינסים, אז מתחילים לרחל עליהם במקום לקרב אותם, ואני בדיוק הייתי ככה, קחתי עם ג'ינסים, והתחילו לצחוק עליי.
זה הסיפור שהוא מספר, הוא יושב לידי, אני לא אשכח את זה, זה היה צמרמורת, אריה לוין ישב פה, הוא ישב פה וסיפר את הסיפור הזה. סיפר את הסיפור הזה, חבר'ה, אני לומד מזה בכלל משהו אחר. הוא למד מזה עניין אחד, אפשר לומד מזה הרבי חי וקיים כפשוטו ממש, הרבי מגיע להציל נפש, אתה יכול לומד מזה כל מיני דברים. אני אומר, הוא עצמו אמר לי, בגשמיס זה מישהו שם שם חנוכיה עם תמונה של הרבי, זה מה שהוא ראה בגשמיס. זאת אומרת, זה היה מעורר, שבמקום תומה יש שם תמונה של הרבי, ומישהו חוזר לצום מחצבתו ויוצא מן המשפחת יראי וחרדי, כמו שהרבי מהרש, אותה רלן גיפון עם פריש, אותה רלן גיפון וגם ומזורמת לדברים. כן, הרבי מהרש נסע לבד לפריז, הלך למקום שמשחקים קלפים, והוא נכנס למטה, רואה שם האברך משחק קלפים, אמר לו, גרמן, יא, נסך ודמז, והוא יצא והרבב מוכן בו, מה אם בוסי לגן י"א? זה הסיפור של בוסי לגן י"א, ויצא ממנו משפר הצעירים בפריד. זאת אומרת, הולך איזה אברך, לא בחורים, הולך אברך, מגיע לאיזה מקום, שם שם החנוכיה עם תמונה של הרבב שזה תמיד לך המשיח. עכשיו כבר לא חנוכה, עכשיו פורים. אבל זה נשאר איזה מלצרית, איזה עובד הפאפ, שם שם, שם את זה את הרבה, בין הכוסות, בין הזה, שם שם איזה סתם. פתאום מגיע בן אדם שתוי, קורא את הרבי שליטה, הרבי בעיר, ויהיה מהיר לבית. חבר'ה, כל זה, זה השדה מוקשים, זה מאיר בוסטומסקי, מאיר בוסטומסקי לא פה, מאיר בוסטומסקי היה אומר, הרבי מילא את העולם במוקשים. הרבי מילא את העולם במוקשים, חבלניקים ששמים פה דף, עוד דף, עוד את זה, ברור הוא חטא, השם, אלוקינו, אתם יודעים מה זה עושה? אבל לפני שנה שעברה, איזה גלינת מתקשרת למודעות, ואינה, זה היה שיא השטיפה של ההדתה. אתה יודע, יש כזה גלים כאלה, של הדתה, הדתה, שפתאום, אז יש גל ברחוב חיבת ציון, איזה גלינת מסכנה, שלא הבינה את הרוח, הזמינה את שמעון ויצנדר לדבר עם הילדים על ארבע מינים, על סוכות, אינה, הזמינה את המשהו, הזמינה אותי, אינה יודעת מי מזמינה. עכשיו, באו שם כל מיני הורים. עכשיו, זה היה בשיא המלחמה על ההדתה, אתה יודע, זה. כל פעם הם רוכבים על איזה גל, זה שטויות, זה מפסיק. אלף חמאסניקים עושים את כל ההדתה, כולם עם ציציות, לא, זה הכל בלוף, זה לא כלום, זה לא אמיתי. זה עם ישראל רוצה משיח, עם ישראל רוצה רבי שליטה מלך המשיח, רוצה אמת, רוצה ארבע מילים, רוצה... בקיצור, אני מגיע שאני עם ארבע מילים, רצתי לי, כאילו אני לקחתי את הארבע מילים, זה היה כאילו לא... מיד, לא יום כיפור, לפני יום כיפור, לפני יום כיפור, כי אני שואלה זה ארבע מילים. היא עשתה סוכה בה, היא עשתה סוכה בה. מה אני אומר? אתה בא, ילדים, זה כאילו מצד אחד רחוקים מהאתרוג, זה כאילו באמת לבכות, ילדים שלא יראו אתרוג בראש ובסוכות, הם לא יראו את זה. הילדים האלה, הדבר היחיד שיש להם עם אלוקות, וזה כשרגע האמת יגיע, הם יגידו, יחי אדוננו, הם יגידו, שמע ישראל, יגידו, הבאי אלוקים, זה ממך. כדאי כל התירה, וזה מחנך את הילדים שלנו, פי אלף. ילדה, אתה לוקח איתך ילדה לגן הילדים, הם עשו ככה, אתה לוקח אותם להפיח מצות בגלים, יו, ראיתי גלים, ילדה, הם לא יודעים מה זה מצות, אז אני הסברתי להם, אז אני אמרתי להם,